בוקר טוב חברים, בוקר אור לכם וגם לי, לא רק לכם, גם לי. חזרתי שוב לירדן, עוד סקרפיונים ועוד ועוד ועוד, עד שיחלש אני לא יעזוב פה. חייב להיות מוצלח חברים, אוס נעדכן אתכם. קצת נהיה קשה פה חבר'ה, מאוד צפוף לי, קצת לא נוח לי אפילו הייתי אומר. בוא נראה, תאכל, תאכל כמו שצריך, תאכל כמו שצריך. הופה! הופה! ידעתי שזאת ארוכת ראש. ידעתי שזאת ארוכת ראש. כן. ידעתי שזו ארוכת ראש. מה זה ידעתי? חשבתי ככה. נצלם אותה לסערה. זה בשביל סערה ל... רגע, שואלת אותי מה קורה שרה לי, אז אני אצלם. רגע, יאללה צילמנו. רגע נשחרר, נשחרר, כן. הופה, ביי ביי. קשה להגיע לבית קפה היום, צפוף לי מאוד. אבל בכל זאת אני מצליח להגיע לבית קפה, בכל זאת. הופה, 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 תראו, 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 ראיתם? זה לא קרפיון עדיין. יש פה התעוררות יפה באכילות. הנה, הנה, תראו, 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 תראו. אני בכוונה לא מראים שתראו אולי את האכילות. היו לי כמה אכילות מאוד יפות עכשיו. הנה, הנה, הופה. הלוואי שיפתיע קרפיון, הלוואי. הנה, הנה, ראיתם איזה אכילה? הופה, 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 הופה. הופה, משהו טוב. משהו טוב. אני עם חוט קצר, אז אני קצת... הופה, משהו טוב, לא יודע אם זה קרפיון. לא יודע אם זה קרפיון, חבר'ה. הופה, הופה, משהו טוב, אבל... בואו נראה. הופה, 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 הופה. כן. ראיתי אותו. חבר'ה, אני עם חוט קצר. כן, קרפיון, קרפיון. קרפיונאז'. הנה קרפיונאז'. לא, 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 לא אתן לך. לא אתן לך את התענוג. אני יודעים מה? לא רוצה את הרשת. בלי הרשת. אם יברח, יברח. לא ברחת. לא ברחת. איזה סיבוב עשיתי לו. הנה קרפיונאז'. רגע. הנה קרפיונאז'. הגיע. בסוף הגעת. הופה, הופה, נתתי לך לאכול יפה. הנה הגיע הקרפיונאז', תראו איזה יפה הוא, ממש יפה. ננקה אותך חברים, כמו שאמרתי לכם, לא בזימים. מי שמשחרר לא בזימים. אליפות אמיגוס. הנה הראשון של הבוקר, בא ארוכת ראש, היו כמה אכילות קטנות, חששתי שאין קרפיונים, אבל הנה הוא בא. לא גדול, אבל קרפיון, חברים. קרפיון יפה, נשחרר אותו, ונקווה שיבואו עוד. לא משנה, קרפיון עם ארוכות ראש. העיקר שיהיה אקשן. אליפות! אני מבסוט, חברים, אוס. קצת בוק, אתם יודעים מה אני אוהב לעשות בוק לדגים שלי, נכון? אז אני ממשיך קצת לצלם, אני מתלהב, חבר'ה. אני אוהב אותם, את הקרפיונים. איזה יופי. יאללה, נשחרר אותו. יאללה, חביבי. יאללה חביבי, בוא הביתה, בוא, בוא הביתה שלך, תחזור, ביי ביי, ביי ביי, תודה רבה.
חבר'ה, השיח פה הפריע לי מאוד. תראו מה עשיתי, לקחתי את המקל השני, אתם רואים אותו? זרקתי פה עם קרס, התלפפתי סביב השיח, נשכתי אותו שמאלה, ותראו את המקל איפה מתוח בין הסלעים. עכשיו לא יפריע לי להיכנס פה לבית קפה, אבל מה, אם יבוא לי דג לחוט ההוא, חגיגה. הנה, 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 אופה, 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 אופה. ראיתם איך משך אותי? אופ, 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 אופ. לא ייתנו למשוך לשם. ארוכת ראש, יפה. ארוכת ראש יפה. משכת אותי יפה, גברת. משכת אותי יפה לתוך השיח. אופה, אופה, איזה יפה. תראו מה זה, עם ההסביעה הבאתי אותה. ארוכת ראש יפה. ביי ביי. אחלה פייט נתות ארוכות ראש, אחלה פייט. אני משוכנע שזה קרפיון. אותה הנאה, חברים. חתיכות יפות, עצבניות. איזה תענוג. כן, כן, לשמה, לשמה. כן, המצוף מגיע, חבר'ה, לתוך השיחים. זו הפינה. אופה. הנה, אמרתי לכם זו הפינה. אופה, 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 משהו טוב. עם השיח, כנראה, עם השיח, בוא נראה אם אני מצליח נער אותו מהשיח, שלא יתקע לי שם. בוא נראה איך אני מחלץ, אופה, הצלחתי לחלץ אותך. הצלחתי לחלץ אותך מהשיח, אחרת היית נשאר שם לנצח. עד שהבא איזה ספמנון ועושה לך ארם! נכון או לא? נכון או לא, ארוכת ראש? אדיוסה! שמש עלתה, הפסיקו החילות בבוס. חיכיתי חצי שעה, שלושת רבעי שעה, לא נגע. אמרתי, נעשה שינוי, חבר'ה. אני בדרך לירדן ההררי. חייב לטעום אותו. אולי יבוא משהו, אולי אני מופתע. מה כבר יכול להיות? נלך לירדן ההררי ונחפש את הביניטות. אהלן מוצ'אצ'וס, חזרתי לירדן ההררי, חברים, לנסות שוב את מזלי. כל בינית ברכה. אני רוצה כבר לפתוח את העונה, לא יכול לטפק. לא יכול לטפק. מה שיהיה יהיה. בינית אחת גם תספיק לי, רק להרגשה, לאדרנלין. מי יודע מה יהיה. אני מקווה שיהיה מוצלח, חברים. עוס, נעדכן אתכם. חייב להביא דג עכשיו, חבר'ה, זרקתי זריקה, וואו, לפה שלהם זרקתי. אוף, הנה, אופה, הנה, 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 הפתעת אותי. אומר, זה משהו גדול אולי. איך הפתיע אותי. וואי, איזה הפתעה. כמעט עפתי עכשיו. איזה הפתעה. איזה הפתעה. בואו נראה. בואו נראה. אני מתקרב פה לגדה, חבר'ה. זה נראה לי משהו גדול. אופה, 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 אופה. אופה, הנה הבינית הראשונה, חבר'ה, בהררי. הנה היא. בואי, בואי מותק, בואי. בואי מותק. הנה היא, הנה היא, הנה הבינית הראשונה, חבר'ה, חבר'ה, פתחתי עונה. תראו איזה בינית, אנשים, חכו רגע, תראו איזה בינית, רגע, אופה, אל תפלי לי, אל תפלי לי, רגע מותק, אופה, אופה. תודה לך, פתחת לי עונה. איזה בינית. חברים, עושה לכפית זהב, 3.5 גרם. תקפה, אליפות, בינית ראשונה לעונה בהררי. אחלה כיף שבעולם.
חברים, מוס, פתחתי עונה. איזה מרגש הנעילה הראשונה, איזה מרגש. איזה כיף, נשחרר אותה. יאללה, מוצ'אצ'ה. שיחקנו, צילמנו. בוא נשחרר אותך יפה למים, יפה יפה. כמו שאת אוהבת. אופה, יופי. ביי ביי. הייתי בירדן הררי איזה שעה וחצי, חבר'ה. יצאה הבינית שפתחה את העונה. נמשיך הלאה. נמשיך הלאה מפה לכנרת. נמשיך את היום. עוד לא נגמר היום. בהצלחה. אהלן, אנחנו בכנרת. אליהו ונפתלי מאחוריי. יום יפה. יש ביניות, יש אקשן. אז בואו ניתן בראש. אני עכשיו נתתי לו לרדת, נראה. הופה. הופה, גדול גדול. הופה. הופה. ספתח. כן, 4200. לא, זה 5300. אולי 200 זה 4. לא, יש לך ציפים. לא, יותר. תענוג. פייפייה. אליפות. תודה מותק על הספתח, תודה לך. תודה רבה לך. בוא נשחרר אותך מותק. בוא נשחרר אותך בובלה. ביי מוצ'צ'יטה. טורפדו אחי, זה טורפדו, כן? אתה לא זז מהאזור פה, אה? הייתי פה אתמול, לא היה כלום. אני חושב שנפרץ כלוב. כן. היום נחמד. הופה. הופה. בואי. בואי, בואי מותק, בואי. בואי, בואי, בואי מותק, בואי. תגלה. הנה. איזה יופי. לא. איזה הנה הוא בא. הנה הוא בא. הנה הוא בא. על הסאבג' גיר. תענוג. סאבג' גיר, 8.5 גרם. שחרר אותו.
בסדר? אין בעיה. זה סאבג' גיר, שיחק אותה סאבג' גיר, אחלה בינית, אופ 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 אופ, אחלה ביניתה, שחרר אותה, אדיוסה. יום ארוך עבר עליי חברים, אוס. אני עייף, אני רעב, אני צמא, אני מסופק. הייתי בירדן בבוקר, בירדן הרגוע, אחרי זה בירדן ההררי, אחרי זה בכנרת. בכל מקום טעמתי, תפסתי. אני מסופק חברים, אני מבסוט, אבל אני עייף מאוד. אני יכול להישאר פה עוד השקיעה, אבל אין לי כל כך כוח, אין לי כל כך כוח. יום ארוך חברים, יש לי עוד נהיגה הביתה. היה אחלה כיף, היה אחלה כיף שבעולם חברים, ניצלתי את היום הזה עד תום. איזה כיף. עד הסרטון הבא, אדיוס אמיגוס.